חברות וחברים יקרים, נושא ההרצאה שלנו היום הוא חייה ויצירתה של ארטמיזיה ג'נטילסקי. איך מתחברת ארטמיזיה ג'נטילסקי, ציירת הברוק האיטלקי של המאה ה-17, למעמד האישה במאה ה-21? ואיך היא הגיעה לדרגת ציירת על ולתהילה ולהיות פורצת דרך? ארטמיזיה הצליחה היכן שאף אישה לפניה לא הצליחה להתקבל לאקדמיה דל ארטה. אנחנו רואים פה את דיוקנה העצמי כאלגוריה על הציור. בנוסף לכך, היא ציירה בסגנון הברוק, הסגנון החדש שהוביל עכשיו קרוואג'ו, כאשר כולם ציירו רנסנס. עוד נקודה פורצת דרך הייתה התעוזה שלה לצייר נשים דמויות מהמקרא. אנחנו רואים פה יצירה בשם בת שבע הרוחצת. אנחנו רואים את בת שבע מתכוננת לקראת פגישתה עם דוד. בתקופה ההיא האמינו שאישה לא מסוגלת לצייר דמויות כל כך מורכבות שמופיעות בסיפורי המקרא. וכשאנחנו רואים את היצירה הזו, אנחנו רואים שהיא בהחלט עמדה במשימה יפה מאוד. הנקודה השלישית שהביאה אותה קדימה הייתה התעוזה שלה לתבוע לדין את המורה שלה לציור אשר אנס אותה. אנחנו רואים פה את אגוסטינו טאסי, המורה שלה לציור, כשארטמיזיה הייתה בת 19, כסטודנטית בסטודיו של אביה ולמדה ציור. יום אחד, כשהם נשארו לבד, הוא תקף אותה ואנס אותה באכזריות. בנקודה הזו היא מתחברת לתנועת מי טו. תתארו לעצמכם איך הרגישה ארטמיזיה במאה ה-17, 400 שנה לפני שנשים העזו, קמו ואמרו, גם אותי הטרידו מינית. היא התעקשה לא להתחתן עם האנס שלה, מה שהיה מקובל בתקופה ההיא, ובאומץ גדול היא תובעת אותו בבית הדין, בית המשפט של האינקוויזיציה, שאתם רואים כאן את התיאור שלו על המקרא, על המרקע. לאחר האונס היא מתחילה לצייר בסגנון הברוק ציור אחר ציור, דמויות של נשים שמתנקמות בגברים. הנה הציור פה יהודית והולופרנס, שהיא ציירה את עצמה, היא ציירה כיהודית, ואת הולופרנס, את אוגוסטינו טאסי כהולופרנס. פה עוד ציור, יעל וסיסרא, עוד אישה שמתנקמת בגבר, הורגת אותו. ארטמיזיה זוכה לתהילה גדולה, היא זוכה לציור כף ידה הימנית, היא זוכה להטבעת מדליה עם דיוקנה על המדליה בפירנצה. בהרצאה נעמוד על גאוניותה של ארטמיזיה ג'נטילסקי כציירת, על התפתחותה ועד שהגיעה לפרסום עולמי ולתהילה. המוטו של ארטמיזיה לאורך כל חייה המורכבים היה שאפילו בתקופה האפלה ביותר בחייה היא ראתה את האור בקצה המנהרה ולא ויתרה. גם אני מאמינה בכך. תודה.